תעודות הסל הן אחד המכשירים הפיננסיים הפופולריים ביותר בקרב ציבור המשקיעים. ומה הפלא? תעודות הסל מאפשרות להשקיע בקלות במדדים ולהיחשף למגוון רחב של חברות וכלכלות מובילות בעולם. אבל יש כמה כללים שכדאי להיצמד עליהם לפני שבוחרים בתעודת סל. קבלו 5 טיפים שיעזרו לכם לעשות בחירה מושכלת. השקעה לטווח ארוך יכולה לסייע לך להימנע מהתנודתיות של שוק ההון בטווח הקצר ולחסוך בעמלות ביצוע פעולה. המדד שאחריו עוקבת התעודה הוא הגורם המשפיע ביותר על התשואה שלך. קיים מגוון עצום של מדדים שמתאימים למשקיע הסולידי, ומגוון עצום של מדדים שמתאימים למשקיע האגרסיבי, וברמות סיכון ותשואה שונות. בחר את המדד המתאים ליעד התשואה ורמת הסיכון המתאימה לך. ודא כי תעודת הסל מתחייבת ל-100% מהדיבידנד במדד. תשואת הדיבידנד במדדי מניות נעה בין 1% ל-4% בשנה, ואתה זכאי לקבל אותה במלואה. בהשקעה במדדי חול, אתה חשוף לשינויים בשערי מתח מול השקל. למשל, אם השקעת במדד על ארצות הברית והמדד עלה באחוז, אך שער הדולר ירד באחוז, הרי שהתשואה שלך תעמוד על 0%. יש כיום מגוון של תעודות סל שמאפשרות לך להשקיע במדדים בחול, אך ללא החשיפה למטבע. פנה ליועץ ההשקעות בבנק. למרבית הבנקים יש מערכת דירוג שעוזרת לך לקבל פרטים חשובים שכרוכים בהשקעה בתעודת סל ולקבל השוואה בין יצרני תעודות הסל השונים. אז שיהיה בהצלחה! קסם תעודות סל מאפשרת לך להשקיע בעשרות מדדים שונים בעשרות מדינות שונות בעולם, בעברית, בשקלים, בלי לפתוח חשבון מתח ואפילו בלי להבין מילה אחת באנגלית. לקוחות אקסלנס מקבלים יותר.